אוקיי. תגיד אקשן. האקשן. בוא נכין, תראה כמה גיליתי לפני איזה יומיים, תסתכל. סבבה? שומע? מכיר את זה? כן, כן. שים לב. שם את זה פה, כן? טוב, יפה? תקרא מרש. לא ידעת שאם שמים את זה על משהו זה עושה מוזיקה? היי, חדש. עזוב, זה מוצק. אתה צריך לשים את זה על משהו רוטט, שהגלי קול יתפשטו יותר חזק. היי, יש לי רעיון. אתה יודע, מה שלי?